איך אנחנו מעלים אנשי קשר למערכת? אנחנו נכנסים לתוך מערכת אוטומרקי, ברגע שאנחנו נכנסים אנחנו מגיעים בעצם למסך הזה, לבית, לראשי. בצד ימין יש לנו כאן אנשי קשר, אנחנו עוברים לאנשי קשר, וכאן יש לי על CSV. לחצתי והגעתי לכאן, לדף של הוספת אנשי קשר למערכת. עכשיו, לפני שאנחנו בוחרים קובץ ומעלים אותו, אנחנו קודם כל נכנסים לתוך הקובץ דרך המחשב, לבדוק שהקובץ תקין והכל בסדר שם. אז אנחנו פותחים את הקובץ, זה בעצם אנשי קשר שהורדנו ממערכת דיוור אחרת. עכשיו, זה הקובץ, כרגע זה טסט, אז יש פה רק 2 אנשי קשר, אבל הדבר הכי חשוב עכשיו שאנחנו בודקים בקובץ, זה שבעצם לכל עמודה יש כותרת. יש לי כאן כתוב שם פרטי, שם משפחה, דואר אלקטרוני. אם אין לנו כותרת, אנחנו מעל השורה הראשונה, אנחנו מוסיפים עוד שורה ריקה, וכותבים על כל עמודה מה הכותרת שלה. זה ממש חשוב, כי אחרת זה לא יכול לעלות בלי כותרות. אז זה בעצם הכותרות שיש לי, שם פרטי, שם משפחה, מייל, טלפון, כתובת ותגים. אנחנו לא חייבים את כל הרשומות האלה, הרשומה שחייבים זה הדואר האלקטרוני. מעבר לזה, כל השאר לא חייבים, אבל כמובן כדאי שיהיה. אנחנו בודקים שהקובץ נראה בסדר, האותיות בעברית, הכל נראה בסדר, תקין. מעולה, אנחנו שומרים את הקובץ. מעולה, סוגרת את זה. ואני חוזרת לאוטומרקי, אני לוחצת כאן, לחץ לבחירת קובץ, והנה הקובץ שלנו שבדקנו והוא היה תקין והכל היה בסדר שם. אני בוחרת אותו, לחיצה כפולה, כותב לי הקובץ ניתן בהצלחה, מעולה, אנשי קשר שהועלו 2, שוב כי זה קובץ קטן, אבל שימו לב שהוא מעלה לכם באמת את המספר הנכון, כמו שיש לכם בטבלה. ועוד משהו חשוב, זה כבר עכשיו הוא מזהה כתובות מייל כפולות. אז אם יש לכם לקוח שנמצא פעמיים בטבלה, הוא מעלה אותו פעם אחת, אז הוא כבר כאן עובר את הסינון. עכשיו כאן יש לי אופציה ליצור טאג. אני רוצה בעצם לכל הקבוצה הזאת לקרוא בשם, אני יכולה לבחור משהו מכאן, ואפשר גם ליצור טאג חדש. אני רוצה לקרוא לזה רשימת תפוצה, שומרת, וזה נמצא לי פה בצד. אם אני רוצה עוד רשימה, אני יכולה גם לקרוא להם לקוחות חוזרים, והם יהיו בשתי קבוצות, אבל אני לא רוצה עכשיו לקוחות חוזרים, אני רוצה רק ברשימת תפוצה. מחקתי את זה. עכשיו, משהו מאוד חשוב, לפני ההמשך, אנחנו צריכים לאשר, כי כל אנשי קשר בקובץ נתנו את הסכמתם לקבלת דיוור. אני מאשרת, והמשך. עכשיו, כאן בעצם המערכת מוודא שהקובץ עלה בצורה נכונה. אז יש לנו כאן בקטגוריות מייל, מייל בכוכבית, כי מייל זה משהו שחובה לשים. מיפוי זה בעצם איך אני קראתי לזה בקובץ. אז אני קראתי לזה דואר אלקטרוני, ובאמת נכון, תקין, הוא העלה כתובת מייל. שם פרטי, העלה שם פרטי, שם משפחה תקין, טלפון תקין, כתובת תקין, ותגיות, הוא לא זיהה את זה. אז אנחנו לוחצים על החץ, ובעצם נפתח לי רשימה של הכותרות שהיה לי בקובץ. כרגע האחרון שנשאר זה תגים, כי חוץ מזה כולם נמצאים פה במיפוי, אז אני בוחרת את התגים, והנה הוא הביא לי את התגים שבעצם היה לי במערכת דיוור הקודמת. אני לוחצת על המשך. ואפשר גם לסגור את החלון בינתיים. אוקיי, הנה זה כבר סודר ועלה, מעולה. עכשיו אני רוצה לוודא, אני חוזרת למסך הקודם של הבית, והנה אני רואה פה מופיע לי אנשי קשר שהעליתי. אם אתם רוצים להעלות עוד קובץ, יש לכם פה שוב על CSV, ואותו דבר כמו מקודם.